שלום למנחם. שלום. מה נשמע? נחמד מאוד, תודה. זה תלוי בקבלה, אתה צריך להגיד לי. מנחם שבתאי הוא יועץ ומאבחן אישי, והוא גם מנהל מכון שבתאי לאבחון אישיות על פי הקבלה. מה זה אומר? זה אומר שיש הרבה ידע, שאם אנחנו לומדים אותו ונחשפים אליו, אנחנו בעצם מעלים את רמת החיים שלנו. מה זה אומר? כך. זאת אומרת שיש הרבה דברים שאנחנו עושים ביום-יום, שהם מעשים פשוטים לכאורה, ואנחנו לא מייחסים להם יותר מדי משמעות. אבל בתורת הקבלה יש את הידע לבוא ולספר את המשמעות שעומדת מאחורי כל דבר קטן, כמו אכילה, שתייה, נשימה שלנו. כשאנחנו מבינים את הערך העצום שיש לפרטים הקטנים האלה, כן. אנחנו מתייחסים לדברים אחרת, וזה נותן לנו פתאום הסתכלות נוספת על החיים. מה זו הקבלה? הקבלה בכלל זה כל דבר שקיבלנו מרבותינו, מה שנקרא בעל פה. ובאמת היהדות יודעת לעשות את ההבחנה בין חומר שהוא כתוב, שהוא מועבר כטקסט, לבין חומרים שהם רגישים יותר, שאי אפשר לבוא ולכתוב אותם כטקסט ששווה לכל נפש, ולכן בחרו להעביר אותם בעל פה, מאב לבן, עם ההדגשים הנכונים, ויש הרבה ידע שהוא עבר באמת בעל פה, וזה נקרא קבלה, מה שקיבלנו מרבותינו בעל פה. אבל זה כן כתוב. חלק גדול כתוב, חלק גדול בעצם נעלם מאיתנו ולא קיים לנו יותר היום. ברגע שהדברים הפכו להיות כתובים, אז הם בעצם עברו למימד אחר לגמרי. פעם אמרו יש מושג שנקרא, תורה שבעל פה. לתורה שבעל פה יש איזשהו ערך מיוחד, כי העל פה יכול להתאים את עצמו בין המלמד ללומד, והנה לתשומת ליבו של המנהל של הבית ספר. כן, כשאנחנו מדברים על קשר ישיר בין מורה לתלמיד, שהמורה יודע להעריך את היכולות של התלמיד ואת היכולת שלו לקבל דברים, זה נקרא תורה שבעל פה. ויש חומרים שלא ניתן להעביר אותם בטקסטים כתובים, כן. אלא רק עם התחושה של כמה תלמיד יכול לסבול את הידע. מה זו השיטה הזאת שאתה פיתחת באמצעות הקבלה? אז באמת בספרי קבלה, הזכרת את הספרים, יש הרבה ידע שהוא בעצם המון מאמרים כאלה שאפשר ללמוד אותם ולא ממש לשים לב. יש משפט אחד בשאר הגלגולים של הארי, הוא כתב שהאדם בתחילת חייו הוא בעצם נמצא באור הפנימי, ובסוף ימיו הוא נמצא באור המקיף שלו. משפט סתום שאפשר לעבור ולקרוא. אנחנו למעשה חקרנו את הנושא הזה שנקרא אור פנימי ונקרא אור מקיף, וכמובן שהנושא הוא ארוך, אבל אנחנו מדברים פה על ההתלבשות של הנפש בגוף. הרי הגוף שלנו זה הכלי, הנפש היא זאת שמפעילה אותנו. ובשונה ממה שמקובל לחשוב, הנפש לא נמצאת כל כולה פנימה. הנפש היא מסה אנרגטית אדירה, אם היא תיכנס כל כולה פנימה, הגוף יתפוצץ מהעוצמה, הוא לא יכול להכיל את כל האנרגיה הזאת, ולכן יש חלק קטן מהנפש שנמצא בתוך הגוף ממש, החלק הזה נקרא בשם אור פנימי. כן. ולאור הפנימי הזה יש אופי ואישיות, הוא מושפע מהמצב של האסטרולוגיה, ממצב כוכבים ומזלות. רוב חלקי הנפש נמצאים מחוץ לגוף והם נקראים בשם אור מקיף. והאור המקיף מקיף סביבנו ולידינו, ושם נמצא כל התת מודע, כל הארכיון של הנפש, ויש תהליך שמגלה הארי, שהאור המקיף הזה, כל יום שעובר משתלט יותר ויותר על האישיות, דוחק את האור הפנימי, ובעצם מביע את עצמו, וזה למעשה השינויים שאנחנו עוברים עם השנים ועם החיים. עד עכשיו לא הבנתי, אז תן לי דוגמה. בא אליך אדם, למה בעצם? בשיטה של האבחון, ככה, יש להם שני דברים. קודם כל, אני מאמין בידע, אנשים באים ללמוד. אני אוהב ללמד את השיטה, אדם לומד על עצמו, מבין. את יודעת מה, אולי אני אביא את זה מכיוון כזה, שאני רוצה להביא איזשהו משל לצורך העניין. אני אוהב להשתמש במשלים מנהיגה במכונית. אדם יכול לקבל רישיון לנהוג ברכב, אבל הוא נוסע על הרכב הזה לפי כל הכללים שהוא למד, פתאום הוא שומע איזשהו צליל. הוא לא יודע מה זה הטרטור הזה, כן. מנוע שהולך, פאנצ'ר, סתם פלסטיק רואה שמה, הוא לא מבין. אבל אם הוא לומד להכיר את הרכב, מכונאי טוב שנוסע על רכב, יודע בדיוק איזה צליל מפחיד, מתי לעצור את הרכב, מתי לא להמשיך הלאה. הבנתי. אוקיי? זה. נגיד מישהו מרגיש שמשהו חורק אצלו. או שאולי אפילו הוא רוצה בצעד מניעה, לבוא ללמוד את עצמו טוב יותר לפני שמשהו מתחיל לחרוק. כן, זה אנחנו. אז הוא בא אליך, ומה הוא צריך לתת לך? מה... הלימוד שווה לכל נפש. כל מי שרוצה לבוא וללמוד מוזמן לשבת, לא צריך פה איזשהו ידע מוקדם. ואנחנו מתחילים ממש מההתחלה, מבראשית. מה, ללמוד את יסודות האדם וכאלה? בקבלה אנחנו, כמו שהתחלתי, לספר על הנפש ועל הגוף. והנפש הזאת מחולקת לכמה חלקים, לנפש, לרוח ולנשמה.
וכשאנחנו סתם ככה לא מכירים את החלקים, את הרובדים האלה, שומעים פתאום איזושהי חריקה, רואים איזושהי סתירה בתוך האישיות שלנו, הרי האדם הוא כל כך מורכב, ופתאום הוא מוצא את עצמו בכל מיני מצבים הופכיים כאלה, שהוא לומד שבעצם יש את החלק שנקרא נפש, את החלק שנקרא רוח, והוא מבין שאין סתירה ביניהם, לפעמים הוא נמצא במצב הזה, לפעמים הוא במצב הזה. ואחרי פטירתו של האדם, כל חלק מהחלקים האלה הולך כל אחד למקום אחר. כן. הם לא הופכים להיות מסה אחת שצמודה, ומי שמבין את ההתפרקות הזאת של המרכיבים של הנפש, כל אחד למקום אחר, גם יכול להבין את החיים הנצחיים שלו, שהוא יכול להשתחרר מהגוף ולהמשיך הלאה. הלאה להמשיך. הגוף הוא בעצם איזושהי כלי, מסע, שעוברים איתו את העולם הזה המוכר לנו, אבל הנפש ממשיכה הלאה למחוזות אחרים ויפים, ויפה לדעת את זה. זה יפה שאתה מאמין בזה. בואו נעשה הפסקת פרסומות, תכף אנחנו נחזור לזה. כבר חוזרים. במהלך הפרסומות צירפנו אלינו את ריקי קיטרו, שלום לך. שלום וברכה. ואת שלומך? טוב. את גם בענייני קבלה וכאלה? לא. לא? אז תקשיבי למנחם שבתאי. אני מקשיבה תמיד. שיושב איתנו כאן, שהוא יועץ ומאבחן אישי, הוא מנהל מכון שבתאי לאבחון אישיות על פי הקבלה, והתחלנו לדבר על השיטה הזאת. בכמה מילים, שיטת שבתאי, מה היא אומרת ולמי היא עוזרת? יכולה לעזור לכל אחד. היא אומרת שבעצם, אני אחזור לספר על האבחון, דיברנו פה על האור הפנימי ועל האור המקיף, ואנחנו מאבחנים למעשה את המרכיבים של האישיות, את חומרי הגלם. וחומרי הגלם שמהווים את האישיות שלנו היא מצד אחד זה האור הפנימי שהוא מושפע ממצב הכוכבים בזמן הלידה, שזה המפה האסטרולוגית שלו, והאור המקיף שנמצא לידינו והוא בעצם מהווה יועץ, הוא מושפע מצירופים של מספרים ואותיות של צירופי האותיות של השם של הבן אדם. זאת אומרת, השם של האדם נמצא פה. אז זה סוג של אסטרולוגיה מתקדמת? או אסטרולוגיה דתית? האסטרולוגיה למעשה היא מרכיב אחד בתוך האבחון הגדול יותר והרחב שנקרא שיטת שבתאי. אני למעשה למדתי לשדך בין המרכיבים האלה, כן. ואני בודק את התאום בין האור הפנימי ובין האור המקיף. כשאני מוצא חוסר תאום בין שני המרכיבים האלה, אני מבין שיש בעיה. וסביר להניח שאדם שיבוא אליך לאבחון אישי, זה מישהו שמרגיש את החוסר תאום הזה. באים אליי מכל מיני סוגים, ויש מקרים שאני מסתכל על המפה ואני אומר להם, לכו הביתה, הכל בסדר אצלכם. מה אתה אומר? יש מצב כזה. תגיד, אתה מאלה שממליצים לאנשים לשנות את השם כדי לשנות את המזל? אני בוחר לקרוא לזה תוספת של שם. אני לא עושה שינוי שלמה, אני לא מזעזע את הבריות, אבל לפעמים צריך שתל מסוים, כי מה שקורה במצב שהאור המקיף לא מתאים לאור הפנימי, את האור הפנימי אני לא יכול להזיז, זה כוכבים ומזלות, זה אפילו אני לא יכול להזיז, אבל את האור המקיף כן ניתן לפרק ולהרכיב באמצעות תוספת של שתל קטן, אני קורא לזה אפילו אות אחת. אם אנחנו שותלים אות בתוך השם של האדם, או כן. באור המקיף שלו, זה משנה משהו באנרגיה. משנה את כל התאום בין המרכיבים של האישיות, ואז יש הרמוניה. אני משתמש בשפה שלי, למשל, השפה של הקבלה היא דרך ארבעת היסודות, אש, אוויר, מים ואדמה. תראי לעצמך שאדם הוא מזל מים, כמו למשל אילו היה מזל סרטן, שזה מזל מים, ובאור המקיף שלו למשל היה משהו שמקביל לטלה או לאריה, שזה אש. ואז למעשה אנחנו מבינים שאש ומים לא דרים יחד בכפיפה אחת, ויוצרים סיעור פנימי וחוסר שקט פנימי, זה האישיות של הבן אדם. אתה סתם נתת את הדוגמה הזאת, או בגלל שלקחת את תאריך הלידה שלי ואני גם מזל סרטן? חצייה בעצם בגלל שלקחת את התאריך שלך, אבל דווקא לך אין אש באור המקיף. מה יש לי? תהיה עדין. יצא לי משהו שמקביל למזל גדי. לצערי יש לך מפה טובה. אני צוחק, אני אומר לצערי, כי אין לי הרבה הפתעות לבוא ולהגיד לך שיפילו אותך מהכיסא, אבל כן, זה בן אדם מאוד פרקטי, מעשי. האיזונים כאן, למשל, בין הגדי ובין הסרטן הם טובים מאוד, כי הסרטן הוא רגיש מאוד. מיד מגיע הגדי מהאור המקיף שהוא יבש יותר, הוא אומר לו, תשמע, שים את הרגשות בצד, בוא תחשוב פרקטי. נכון. זה למעשה הדיאלוג שיש לך בתוך האישיות. זאת אומרת, מצד אחד יש לך את הנטייה באמת להיסחף רגשית ולהיות פגיעה ורגישה. מיד את מקבלת את הגל של ההדף. מיד אני מתעשתת. מתעשתת, כן? והוא לא נותן לך להיסחף. הוא מיד בא ושם לך את הדברים על השולחן היבשים והחשובים. הוא אומר לך, תראי, את הרגשות שימים בצד, בוא נראה מה פרקטי, מה מעשי, מה חשוב. ומה מצאת שחורק? אצלך? כן. המפה שלך נחשבת למפה שהיא טובה, אני אומר שוב פעם, זה תיאור ג' חורק מתוך בדיקה שעשיתי במפה. יש כאן חריקה קטנה לגבי זוגיות, אני אהיה מאוד עדין, אני אספר
יש פה במפה האסטרולוגית שלך... בעלי רואה את התוכנית, תזהר. ונוס, כן. זאת אומרת, יש כן? כאן תחושה... מה עם ונוס? הזוגיות יכולה להיות מושלמת. אגב, אני רוצה להגיד לך שאת יכולה לתפקד מצוין. יש פה מפה שהיא טובה, אני לא אומר סתם טובה, היא גם יכולה להיות אשת קריירה, גם אימא טובה, גם אשת בית, גם רעיה מצוינת. זאת אומרת, יש כאן מכלול שהוא נדיר, ואני לא אומר אותו סתם. אבל יחד עם זה, בגלל שהוונוס לא מוקרנת טוב לתוך המפה, זה אומר שבזוגיות יש איזושהי תחושה שאולי פספוס, ולא משנה איזו זוגיות תהיה, מין תחושה פנימית שאולי הייתה צריכה להיות איזשהו חלום רחוק כזה. אולי הייתי צריכה זוגיות אחרת, מין תהיות כאלה. אולי יש איזה נסיך, בארץ רחוקה. כן. לא בארץ רחוקה, מין אולי פספסתי משהו, אבל זה משהו שהוא סמוי מאוד, הוא מאוד סמוי. סמוי לעין לגמרי. תודה רבה לך, מנחם שבתאי. על הדברים האלה, קורס לאבחון למי שרוצה ללמוד בכלל, ולמי שרוצה לאבחן את עצמו בפרט. אתה עושה ספורט? או שאתה עסוק כל היום בלאבחן ונוסים? אני מנסה מדי פעם. אני מתחיל כל פעם מחדש. כן, זה טוב. לפחות לא התייאשת. לא התייאשת.